הם לא רוצים איתי סמוק יו כמה הייטרים אני רואה אותם ולא סופר אותם הם זה האנרג'י לשחוף ולשרוף עד האינסוף לשבור את הטופ אין לנו סטופ אין לנו סטופ יו כמה הייטרים אני רואה אותם ולא סופר אותם הם זה האנרג'י לשחוף ולשרוף עד האינסוף לשבור את הטופ אין